בכדי שנראה את מה שדיברנו בכללי, בחיים האמיתיים, יש לנו כאן תרגיל, תרשימו לעצמכם, קיץ 2017, מועד ב', שאלה 2. עוד פעם, קיץ 2017, מועד ב', שאלה 2. אין צורך כרגע להעתיק את המעגל, יותר חשוב לי שתראו את העיקרון. אגב, שהשיעור הזה, כמו שאתם רואים, מוקלט. שימו לב, שאלה ששאלו. שרטט מעגל שקול תבנים המשתקף בין ההדקים A ו-B. רואים A ו-B? כן. רגע, אבל לימדו אותי תבנים שצריך קודם כל לנתק משהו שעושים יחסית אליו. זה כבר מנותק. בדיוק. כבר ניתקו. למה אני אומר את זה? כי יש כאלה, אבל אבי אמר צריך לנתק. מחפשים בכוח לנתק משהו. לא. כאן זה צורק עד לב השמיים שהיה כאן משהו מסוים וניתקו אותו. אגב, ממשך השאלה, יש לך רמיזה לזה, ממשך השאלה, אפשר לראות מה ניתקו. ניתקו זה מפריע לי חבר. ניתקו נגד RL. שימו לב, אגב, הנה, עוד שימוש למה זה טוב, למה זה טוב תבנים. אם כדוגמה היה פה נגד RL, והוא מבקשים ממני למצוא את המתח, את הזרם, את ההספק על RL. אתם מבינים איזה בעיה היינו נתקלים? כמה משוואות צריך לעשות פה בזרמי חוגים? ארבע. שום דבר לא נופל. ארבע משוואות. אין לנו מחשבון מתאים. אגב, לא למדנו תבנים. איך נפתור את זה עם זרמי חוגים? נעשה המרה קטנה, נחבר את שני אלה, נעשה פה טריק או בוטריק, יהפוך לשלושה חוגים, והכל טוב. שאלה אחרת. לא רוצה זרמי חוגים. אולי מתחת צמדים יעזור לי? בוא נראה. נשים אדמה, אז כמה צמתים יש לי? אחד, שתיים, שלוש. יופי. דווקא במתחי צמתים, זה לא נורא כל כך. לא צריך לעשות שום אמרה ושום דבר. יופי, מצוין. אבל בלתי אפשרי לפתור את זה, לא עם זרמי חוגים ולא מתחי צמתים, כאשר מבקשים ממני ספק מרבי. בשביל לדעת לעשות העברת ספק מרבי, חייב שהמעגל ייראה לי עם מקור מתח אחד ונגד אחד. חייב. אז יכלו במבחן, ויש מבחנים כאלה, אין סעיף א', ישר נותנים את סעיף ב', והניקוד גם בהתאם, אוקיי? אי אפשר לעשות הספק מרבי בלי לעשות תבנים. ראינו את זה באמרות, ועכשיו זה חוזר אלינו במשפט תבנים האורגינל. מה מבקשים אגב ב-ג', חשב את ההספק, טוב, ב' מבקשים לדעת מה גודל הנגד, וג' מבקשים לדעת מה גודל ההספק. בסדר, זה הכל הולך אותו. אגב, סתם הערה, נעזור רגע את התורת חשמל, הנדסת מבחנים. מה הסעיף הכי חשוב פה? א'. ג'. ברור שא' הוא הכי חשוב. אבל ג', בודקים את ג'. אם הג' שלך נכון, אז א' באמת נכון. מבינים? כי הוא התוצאה, הוא הנגררת מכל א' וב'. מבינים? מה אני אעשה הבודק? ג' נכון? אסיתות יפה? יאללה. מה סלמת? 20 נקודות. זהירות. למה אני אומר את זה? הרבה פעמים אנשים, הוא בא, התלהבות, עושה את א', בב', זה, בג', זה מכוח. נגמר לו האוויר, הוא לא עשה את ג'. ג' בינינו זה שטויות. אז לא שזה 7 נקודות. הוא חילק את זה מאוד נדיב. בינינו? שתי נקודות. הוא אומר, רק שתי... זה לא שתי נקודות, חבר'ה. זה כל ה-20. לא מזלזלים בשום סעיף. אוקיי, אז עכשיו בואו נתחיל את תכלס לכתוב. אוקיי, פה המשוואה אחת, שתי נקודות. כן. אגב, אמרתי כמה פעמים שהמבחן של 2017, קיץ 2017, שני המבחנים, לא ללמוד מהם. הם מבחנים יותר מדי קלים. לא יחזירו אותו עכשיו. לא יחזירו אותו. בואו נחכה, המשך השבוע. לא מאמין. אוקיי, מה צריך לעשות? בהוראות של משפט תבנים כתוב א', נתק את מושא ההמרה. טוב, מה ראינו? ניתקו אותו. שלב ב', לחשב את R תבנים. הנה, בואו נתחיל לכתוב. פתרון. שלב ראשון, העומס, זה נכון, מושא ההמרה כבר מנותק.
שתיים, נחשב את הר תבני, ולשם כך נשתק את כל המקורות. שימו לב, זה נאמר חינותי מבעוד מועד. הנה אותו מעגל. ומה אני עכשיו צריך לעשות בשביל לחשב התנגדות בין A ל-B? קודם כל את כל המקורות להעיף אותם. אז נעיף אותם, חוטים. אני אשים מקום החתיכת חוטים, אבל קודם כל ננתק אותם. בכדי לחסוך לעצמנו זמן היום, אין לי כל עכשיו לעבוד עם הגרפיקה. שמתי פה חתיכת חוט, פה חוט, פה חוט ופה חוט, ו... מה זה הארטבנין? ההתנגדות שהמקור מתח יראה. יודעים לעשות דבר כזה? יודעים למצוא את ההתנגדות שהוא יראה? כן. אתה תשים אומטר בין A ל-B. מה זה אומטר? תמיד אמרנו, כאילו מקור מתח, מה ההתנגדות שהוא רואה. עד יש שתי אופציות לעשות את זה. תסגור רגע עיניים אליי. אני טוען שזה מקביל לזה. בטור לזה, מקביל. מקביל, סטופ. זה בטור לזה, מקביל. מקביל לזה, בטור. בטור. מי שרואה את זה, צוין, סלמתק, הכל טוב. יש כאלה אומרים, אבי, אני לא, אני מתבלבל, לא מצליח. משתמש מקור בוחן. יש בעיה. מקור בוחן, כמה חוגים יש פה? ארבע. ארבעה חוגים, אז מה נעשה? אבל נראה לי שכל אחד מבין, בכל זאת, יש גבול. שרואים שה-20 וה-20 מקבילים, זה יהיה 10 אור. ואז זה הפוך לי ל-3 חוגים. מה שאני אעשה, אני אפתור את זה בשתי דרכים. לא צריך. אבל בשבילכם אני אפתור את זה גם בדרך רגילה, וגם ממקור בוחן. תראו את שתי האופציות. אוקיי? אז R תבנין זה R1 מקביל ל-R2, השקול שלהם בטור ל-R3, והשקול שלהם מקביל ל-R4. אז אתם כולם מסכימים? זה הבאת ארטבנין? לא, רגע. זה חלק, זה... שים לב, זה החלק האדום. נכון. עכשיו, יש לי גם את ה... אתה לא יכול להגיד שהשקול בטור ל-R מקביל ל-R5. לא בטור לא מקביל. אז, זה החלק הכחול הנקרא לזה. החלק הכחול זה R6. בטור ל-R7, והשקול מקביל ל-R5. עכשיו מי שקצת הלך לאיבוד, זה ייראה ככה. הגוש האדום יהפוך לי לנגד אחד. הגוש הכחול יהפוך לי לדבר כזה. הנה החוט פה באמצע. והנה... המקור שלי, אז כולם רואים שהגוש האדום והגוש הכחול הם בטור. בואו נציג את המספרים. מי שלא יודע לעשות את זה במכה אחת, יעשה את זה בשניים, שלושה שלבים. מה אכפת לי? תגיעו לתוצאה. אבי, יש לי שאלה. כן. אם היה שם ליד הר אחד מימין שלו מקור זרם. זה מפריע לי. מקור זרם? והיית עושה נתק. אז אתה לא מתייחס אליו? כן. אבל זה לא באמת ה-RT. זה כן, ה-R תבני. הנגד שפה לא מרגיש את R1. כן, זאת המשמעות. כי המקור זרם גם מבטל את ההתנגדות שלו. כן, זה בדיוק זה, תהיה רגוע. זה בדיוק זה. ויהיה לנו תרגילים כאלה. ולכן, פה קצת נחסוך את המספרים. 20 מקביל ל-20, 10. 10 ועוד 20, 30. יצא לי 30 מקביל ל-10, זה אני כן אכתוב. שבע וחצי. נעת, רגע. 30 מקביל ל-10, זה הגוש האדום. ועוד 36. רגע, לעומת זה פה זה 36 מקביל ל-4. רגע. זה יצא לי 7.5. וזה כמה יצא? 3.6. 11.1. זו בדרך הרגילה. נעשה את זה עם מקור בוחן. בואו תעתיקו את זה בזריזות.
אם אתם רוצים. זה פתרון לכל השאלה, זה פתרון סעיף פעם, בסדר? אבי, יש אופציה לעשות קומבינה כזו, שאם עכשיו היה לי מקור מתח, אם הייתי רוצה לעשות את התהליך הזה, אבל במקום, נגיד מתחת ל-R4 היה לי מקור מתח, אוקיי? מתחת ל-R4 היה לי מקור מתח. היה. אז הייתי ממיר אותו קודם כל למקור זרם, ואז הוא היה גורם לנתק של כל ה... לא חכם. כי ה-R4 נשאר לך, והמקור זרם הוא בין פה לפה. ממיר אתה מנתק. זה יצא לך בדיוק אותו דבר. אי אפשר להתחכם. לא היה שום אופציה אחרת? לא, יצא לך בדיוק אותו דבר, למרות שהפכת את זה למחוז רם. תסתכל על זה בעצם. הרי, זאת אומרת, ברגע שאתה מחשב התנגדות ואתה משמש במקור בוחן, הכיוון של מקור הבוחן הוא... לא מעניין. סתם. סתם גם אתה כאילו... להתנגדות יש קוטביות? לא. אם אתה יכול לתרום את הסיבות המקורית, אם אתה יכול לתרום את מה יום קורות המתח? תכף תראה, בחישוב של ה-E-Tabinin, זה כרגע לא קריטי. טרף נעשה גם עם מקור בוחן. אני אכתוב את זה בינתיים כשאתם מעתיקים. נחשב את ארטבנים גם באמצעות מקור בוחן. רק שלפני זה נתאים את המעגל לשלושה חוגים. כרגע כולם קולטים שיש לי ארבעה חוגים, אין לי מחשבון מתאים. שמישהו בבקשה יצלם בכל זאת את הלוח, כי אני צריך להתקדם, אנחנו גם לא יכולים לעשות סרט של שעתיים וחצי. כל הכבוד. אין לו זמן עכשיו לערוך. מי מצלם חבר'ה? כן. יש משנה? זה מקום. זה מקום. מה ביקשו למצוא ארטבנים ואי-טבנים? סולם אבי. אז מי שצריך יש לו את הגיבוי של הסרטוט על הטלפון. שולח. שחרן, אתה מפריע. בבית הוא שואל מה צריך להיות הנגד אראל שתקבלי ספק מרבי. צריך לעשות תבנים בשביל לנו את הבית. תראו איתי רגע, בשביל, תתאמו מרגע שמחקתי את הקווים, כן? אבל בשביל שאני אוכל לעשות מקור בוחן, אני צריך שלושה חוגים, כי המחשבון שלי לא תומך. ברשותכם אני אעשה R1 ו-R2, מקביל ל-10, אוקיי? אז המעגל שלי ייראה ככה. אוקיי, פה עוד נשפץ את זה. וככה, זה 10 אום, זה R1-2, פה יש לי חוט, ושימו לב, מה אומר מקור בוחה? תמיד אני שמתי מקור מתח, אבל עכשיו אני אתן לו גם ערך. כמו תמיד אני לוקח 100 וולט. ואז אני מסמן פה שלושה חוגים. זוכרים את הטכניקה הזאת? מה הטכניקה אומרת? במקום שאני אזהה טורים, מקבילים, לא צריך. 100! חלקי הזרם שיזרום פה, 100 חלקי ה-total, נותן לי את ההתנגדות. איך נמצא את הזרם הזה? באמצעות זרמי חוגים. תמיד אתה שמת מקור בוחן על ה-RL? לא, איפה שרוצים, כן, איפה שרוצים ממני יחסית לחשב את ההתנגדות. אז אני עושה פה זרמי חוגים, צ'יק צ'אק, בלי עכשיו רשימות. אבל בכלל לא משנה איפה היית שם אותה. את מה? את המקור בוחן היית מקבל את ההתנגדות. לא, אתה חייב רק פה, לא משנה הקוטביות שלו, זה מה שהתכוונת. אם הייתי שם את המקור בוחן... פה? שונה לחלוטין. שונה לחלוטין. שים את המקור בוחן פה, זה כמו שאני מצלם את אותה כיתה, ואתה מצלם אותם פעם מפה, פעם מפה, פעם מפה, אתה מקבל
תמונות שונות לחלוטין. זה, זה נורא חשוב. בגלל הנגד שאתה משמיט? הערך שלו הכוונה? בהתאם, אתה תראה, הזרמת זרמים שלו תהיה שונה לחלוטין. אותו מקור מתח, אבל שם אותו במקומות אחרים, אותה מסלמה, שים מקומות אחרים, תקבל כל פעם תמונה שונה. אותו דבר פה. אוקיי? אני רוצה, מה גברת מאי, זוכר? אמרנו, מה היא רואה? רצינו אותה עכשיו, בסביבת הפתעה. מה היא רואה? לא שואל משהו אחר, זה לא מעניין אותי. אז אני אעשה פה זרמי חוגים ככה בקצרה, זה שלושה חוגים. בלי רשימות, יאללה, אני אשק עוד את המשוואות, תעזרו לי. R1-1 נראה לי זה כמה? 40? בוא נעשה את האלכסון קודם. 40, R2-2, 14, R3-3, 40. יופי, עכשיו. R1-2, 10. R1-3, 0. R2-3, מינוס 4, מינוס 4, הנה, כבר גמרנו את זה. I1 טאג, I2 טאג, I3 טאג, וחיים טובים פה. מה זה E1 טאג? 100. לא, 0. 0. E2 טאג? מינוס 100 ליתר דיוק. כן. לא כזה קריטי. ופה זה 0. מישהו בבקשה יציב לי את זה במחשבון. חבר'ה, את החלק פה אני יכול למחוק? כן. עוד רגע. למה כדאי שהאחד טאג לא מעניין אותי? כי אני לא צריך, אני צריך רק את הזרם פה, רק אותו, אז יצא לכם האחד טאג, לא מעניין. אי שתיים טאג? מינוס תשע, תשע מינוס תשע. לא, אל תאגיב, כי אחרת אתה לא תקבל את המספר הזה, תזכור מה אמרת. אי שלוש טאג לא מעניין אותי. תעצרו רגע את ההעתקה שלכם, חבר'ה, מקסימום אחרי זה תשלימו, זה לא כזה. מה צריך לעשות? מה עכשיו צריך לעשות? מה הקטע של מקור בוחן? מתח, חלקי הזרם שהוא מוציא. I2 טאג זה הזרם שהוא מוציא. אז אני כותב ש-RAB, זה בין A ל-B, שזה בעצם R תבנים שווה, אני יותר מדי בלגן. זה 100, המקור בוחן שלי, חלקי I2 טאג. עכשיו תגידו, אבי יצא I2 טאג מינוס, משתנה, הופכים, נסמך מוחלט. אם נשים 100 חלקי 9.009, כמה יצא? 11.9. כל אחד יבחר איזה דרך שהוא רוצה. אני יודע שיש אנשים שמסתבכים, עיבורים, מקבילים, משום מה, אבל זרמי חוגים מתקתקים. עשו. מי שרוצה, יעשה בדרך הישנה. הכל טוב. עשו בבקשה, פאוס.